נושא של עסקים קטנים ובינוניים, אני מאוד מאמין שהמדינה צריכה לבוא, לסייע לעסקים האלה, לתת להם זכות להזדמנות שווה, ואני מאמין שהעסקים הקטנים והבינוניים בסוף הם יצמחו עסקים גדולים שיגבירו את התחרות במשק לטובת כולם. אם אנחנו בסוף היום נצליח לבוא ולהוביל רפורמות בתחום הדיור והפיננסים, שבו אנחנו נראה יותר אנשים מסוגלים לבוא ולרכוש דירה מצד אחד, ומצד שני יוקר המחיה הוא היום יהיה יותר ישים וסביר, אז בהחלט אני אראה בזה כהצלחה. אלי כהן. מתחייב אני.